אומר רבנו הגר"א, ומאומה לא יישא אדם בעמלו, רק שתי חליפות בגדים לבנים. אומר, אדם לא ייקח איתו לעולם הבא שום דבר, רק זוג תחריכי, שתי חליפות בגדים לבנים. ואל תאמר, אני אחלה בניי, אדמה טוב, אלה ילדים, שיהיה להם כסף, שיפתחו מפעלים, יפתחו חנויות. אל תעשת את הטעות הזאת, הגמרא אומרת. בעיני האדם דומים לצבי השדה, כמו עשב של שדה, יש לו את היניקה שלו, יש לו את המזון שלו, אתה לא צריך לדאוג לו. לא נוצצים, לא נובלים. כל אחד נוזל, נולד במזלו, אומר הגר"א. ובהשגחת אל עליון ברוך הוא. יש לו צינור מיוחד בשבילו, אומר רבנו הגר"א. ובניו שמחים במותו, והוא הולך לשאול. אומר, ילדים שלך שמחים שאתה מת, שמחים שאתה מת, כך אומר הגאון מווילנה. למה הם לוקחים את הכסף שלנו, לוקחים את הכסף. והוא הולך לשאול, הוא הולך לייסורים, לצרות. וריש לקיש, אומר הגר"א, הניח לבניו קבא דמוריקה. ריש לקיש הניח לילדים שלו קצת כורכום. וקריא הנפשי ועזבו לאחרים חילם, קרא על עצמו, אוי ואבוי לי, עזבתי לאחרים, לאחרים באו לקחו את החיל שלי, את הכוח שלי. אומר הגר"א, אוי ואבוי על שכולם חושבים להניח לבנים, אוי ואבוי, מסכנים אותם אנשים, אם אני אניח לבנים. ואין יתרון מהבנים ובנות, רק בתורתם מעשיהם טובים ומזונותיהם, הכל קצוב להם. כי זה הדרך של רבותינו. זה מזקנים את בונן, פקודיך נצרתי. במילא לוקח שליש מהמשכורת שלו, לא 10%, לא 20%, שליש מהמשכורת שלו, זה לתורה. למה? יבוא יום אני אצטרך את זה. הלך לפניך צדקיך, כבוד השם יעזבך. יום יבוא תתחנן לצדקות האלה, צדקות שנתת, שחזקת עניים, ותעמלת תורה. אז זה מה שאומרת הגמרא, רבי מאיר, שליש מהמשכורת שלו, כתוב, המבזבז, על יבזבז יותר מחומש. למה הוא נתן שליש? אמרת, מותר עד 20%. אומר התניא, לא, אם אתה מרגיש שאתה מבזבז, אז רק על חומש. אבל אם אדם נותן בשביל כפרת עוונותיו, בשביל הצלת נשמתו, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. כל מה שיש לך תיתן להציל את הנשמה שלך, כל מה שיש לך. חטאתך בצדקה פירוק. ועבית אותך במחן עניים, את החטאים שלך, אתה יכול לפרק אותה עם צדקה. כמו שיש פצצה, איך מפרקים אותה? מלא צדקה. בא חבלן משטרה, מפרק את הפצצה, היא לא מתפוצצת. יש עליך פצצות, יש עליך עבירות. אתה לא רוצה שיתפוצצו? אתה יכול לפרק אותם, איך? תן צדקות.